שלום לכם, אנחנו בשבוע דרמטי מאוד כאן במשכן הכנסת, ביום רביעי הקרוב. הכנסת יבחר את הנציג הנוסף, השני, של חברי הכנסת לוועדה לבחירת שופטים. איתי נמצא אחד המועמדים, חבר הכנסת משה סולומון, מהציונות הדתית. שלום לך, אדוני. שלום לדב. טוב, אתה מועמד לוועדה לבחירת שופטים, כנציג השני של הכנסת. הראשונה נבחרה מטעם האופוזיציה לפני כחודש, קרין אלהרר. אתה הגשת את המועמדות. מדוע? תראה, כולם עסוקים עכשיו ברפורמה, כן, לא, כן, לא, ואני רוצה לעסוק בדבר הרבה יותר חשוב. בסוף, מערכת המשפט צריכה גיוון, צריכה אנשים מהפריפריה, צריכה אנשים שהם מקהילות שונות שמגיעות לארץ, שתהיה חלק מהדבר הזה, ואני חושב שאני רואה בזה חשיבות גדולה מאוד. ולכן גם הגשתי מועמדות. אבל אתה יודע, נציג הקואליציה, נציג הקואליציה, לפי מה שבהסכמים הקואליציונים הוחלט, הוא צריך להיות מטעם עוצמה יהודית. זאת אומרת, המועמד השני שמטעם הקואליציה, שהציג את המועמדות שלו, קרויזר. תראה, אני הגשתי מועמדות כי אני רואה חשיבות בנושאים שאני רוצה להגיש לדבר הזה. מה שאמרתי הרגע, גם הסוגיה של נציגויות במגוון של אוכלוסיות שיהיו בוועדה הזאת. אין ספק. אבל שאני, לא, אני אומר, אין ספק, זה דבר טוב, זה דבר חשוב וזה דבר נכון. הייצוגיות הזו שצריכה להיות, כי דיברתם הרבה על גיוון של בית המשפט, ובכל זאת היו כאן הסכמים קואליציוניים. למה מלכתחילה לא החליטו שיהיה גיוון במועמד? נתנו את זה לעוצמה יהודית. אז שוב, אני אבין שיש הסכמים קואליציוניים, וכמובן אתה מכיר אותי כבר הרבה זמן. אני בעד לכבד הסכמים. אז כמובן, מה תעשה? תצביע לקרויזר? אם יבואו ויבקשו להסיר, כנראה שאני אסיר, אבל אני אומר... ואם לא דבר, יבקשו? אז אם לא, אני אמשיך. אני חושב שמה שאני אביא לשם, הוא יביא בשורה אחרת. במי סיעת הציונות הדתית תבחר? מה זאת אומרת? במי סיעת הציונות הדתית תבחר? במשה סולומון או בקויזר? כמובן, אם אני אמשיך עד הסוף, וכך זה יוחלט, אני אצפה שגם האופוזיציה תבחר בי. החלטת לפעול מול האופוזיציה בעניין הזה? שוב, אני אומר, אני חשוב לי מאוד להסיט את הדיון מהעניין של רפורמה משפטית, אלא לדיון שמדבר על זה שמערכת המשפט אחת מגוונת. מערכת המשפט אחת לייצג את כל קהלי האוכלוסייה הישראלית. ואני רואה שהדבר הזה לא נידון, נידונים רק החסימות והכבישים. והמחאות, ולא הדבר החשוב הזה. שר המשפטים, שיושב ראש הוועדה לבחירת שופטים, אומר, אני לא מתכוון לכנס את הוועדה הזו במתכונת הנוכחית, היא לא מעניינת, אני לא רוצה אותה, אני לא מאמין בה. כשנעביר את החקיקה לשינוי ההרכב, אז נכנס ועדה. זאת אומרת, ההתמודדות שלך, המועמדות שלך, היא לשווא. שוב, תראה, אני, כמו שאני אומר, יכול להיות, אני לא יודע כרגע מה ילד יום בסיפור הזה, אנחנו מבינים שכל יום אנחנו משתנים פה דברים, אנחנו נמשיך בכל מה שאנחנו הבטחנו לבוחרים שלנו, אבל גם בנושא הזה. אני רוצה לייצג את הפריפריה שלמענה אני הגעתי לכאן. אין בעיה, אבל מה עם לכבד הסכמים קואליציוניים? אז לכן אני אומר, אמרתי מתחילת דבריי, אני אומר, בסוף, אם אני אדרש לכבד הסכמים קואליציוניים, אני אכבד אותם. לא מפה טיפול הממשלה, אבל אני כן חושב שנכון להנחיח נושא כל כך אקוטי וחשוב, שאני יודע שאזרחים רבים... יכול להיות שלך, חבר הכנסת משה סולומון, יש סיכוי גדול יותר שגם האופוזיציה תתמוך בו, ולכן הוא גם מגיש את המועמדות. אז בוא נראה, אנחנו שלנו רק עוד יום אחד, אנחנו נדבר על זה מחר ונראה איך זה, אין זה ילך, אבל שוב אני אומר, לי חשוב להנחיח את הסוגיה הכל כך חשובה של גיוון מערכת המשפט, שם אני מונח, אם, אבל זו לא תהיה הסיבה שמנה הקואליציה צריכה לחשוש. אתה מדבר על גיוון, וזה דבר, כמו שאמרתי, חשוב מאוד, ואנחנו רואים את ההפגנות שיש כנגד הרפורמה, כנגד התיקונים במערכת המשפט, המהפכה המשפטית, איך שלא תרצה לבחור לקרוא לה, ובסוף, אנחנו שומעים אתכם, חברי הקואליציה, תוקפים את המחאה הזו, ואומרים שהמחאות האלה הן מחאות מסוכנות, והן לא חוקיות וכן הלאה, אבל זו לא פעם ראשונה שחוסמים כבישים במדינת ישראל. קודם כל, מחאה היא מחאה שיש לה זכות לכל אזרח, ואני בעד מחאה, אבל שהמחאה הזאת תהיה בגבולות הטעם אותו, בגבולות הדמוקרטיה. בסוף, כשבאדם עובר על החוק, באדם מציא צמיגים בלב כבישי ישראל, בלב איילון, זה דבר שהוא עסוק, הוא נגד החוק, בזה שהוא פוגע בבריאות הציבור, בזה שאנשים ממש פוגעים בכל דבר קדוש שהיה לנו כאן, אם זה בצבא, ואם זה בחיי האזרחות, ואם זה בבריאות, והמון דברים. שמה אנחנו נתנגד ונפעל, ואנחנו מצפים שהמשטרה תפעל ביתר תקיפות כדי למגר את זה. אבל כמובן, זכות המחאה נתונה לכל ציבור, ואני אכבר את זה. אתה ראית גם עוד במושב הקודם, יצאתי עליהם מוכים, ודיברתי את המלכה. השבוע נזכרנו כולנו בציוד של יושב ראש המפלגה שלך, שמדבר על כך שהוא תקוע בפקקים, כי יש מחאה כל כך צודקת, כל כך חשובה. זו לא המחאה הנוכחית כמובן, כי אותה הוא תוקף, אותה הוא תוקף שחוסמים את איילון וחוסמים צירים. זו הייתה מחאה שקשורה לעדה האתיופית.
אז זה לגיטימי והיום זה לא לגיטימי? אני אומר, זכות המחאה נתונה לכל קבוצה. אז זה בסדר לחסום צירים מבחינת חבר הכנסת סולומון? לא, אני אומר שלא, גם אז, אגב, גם אז, במקום שבו אנחנו פגענו בסדר הטוב הציבורי, פגענו ברכוש אזרחי, פגענו בבריאות הציבור, גם אז, גם בתוך קהילתי, אמרתי שאסור. אמרתי לציבור שהובלתי אז, שהדבר שזה לא יקרה, אבל... איך היו מקשיבים לציבור שמוחים, הם לא יפריעו וישבשו סדר יום? עוד פעם? איך יקשיבו למחאה שהיא לא משבשת את סדר היום-יום של האזרחים? אז שוב... לשים אותם בפארק הירקון ושם יפגינו, מי ידע שמפגינים? בסוף אני אומר, המחאה היא כשמגיעים אנשים ומביעים עמדה ברורה, מה הם רוצים שיקרה, מבלי לפגוע בסדר הציבורי, מבלי לפגוע ברכוש, אני חושב שזה דבר שהוא, זה חלק מהדמוקרטיה. תראה, פעם היום אומרים לי, כשהיה פה את אוסלו והיה פה את ההתנתקות, ואמרתי, אנחנו צריכים לעשות משהו רציני מאוד, אמרו לי, תתפס על קירות. כי בסוף יש חוק, יש מדינה, יש לנו עצמאות, יש לנו פה את כל גורמי האכיפה. ראוי להישמע להם, נכון, תביע את עמדתך, אבל מבלי לפגוע. אתה סגן אלוף במילואים. נכון. וכשאתה שומע את הלוחמים, המתנדבים במילואים שאומרים, במידה וחקיקה שכזו, של שינוי המשטר בישראל תעבור, אנחנו לא נגיע להתנדב יותר. זו סרבנות? צר לי לשמוע את הדברים האלה. אני חושב שאנשים שאומרים את זה לא מבינים את המשמעות של מדינה מתוקנת, לא מבינים את המשמעות של המוסדות שבנינו כאן ב-75 שנה. הם מתנדבים במילואים, לשאול את סגן אלוף סלומון. זה סרבנות? אני חושב שכשאדם אומר, אני לא מגיע, כן? למרות שרק מתנדבים. אז מה? אם אתה, אין להתנדב. להתנדב זה ברגע החתימה. חתמת, אתה כבר חייל לכל דבר. אתה יודע כמה מתנדבים היו לי כמגעת? היו לי מתנדבים ברגע, אחרי שהגיעו לגלל בהם בשתיים ורצו להמשיך, חתמו לי לשלוש שנים. זו, אני כבר לא חושב עליהם כמתנדבים. הם חיילים לכל דבר בעניין. אבל אתה יודע, כסגן אלוף במילואים, כמי ששירת בצבא, יש הסכם בין הלוחמים, בין החיילים שהתגייסו בגיל 18, וממשיכים עם השירות הזה, לבין המדינה. באים להגן על המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית. נכון. והם מרגישים שבעצם החקיקה הזו שאתם מביאים, מאבדים את הדמוקרטיה בישראל. אז יש להם את הזכות להגיע לבחירות, יש להם את הזכות לקבוע כאן באופן דמוקרטי מי יהיו הנציגים שלהם, כדי שהם יעשו את מה שהם חושבים לעשות. אבל once, יש כאן דמוקרטיה, יש כאן בחירות, יש כאן מערכות מסודרות, אתה צריך להקשיב. החקיקה לא שאתם מביאים אחד... זו לא פגיעה בדמוקרטיה? לא, ממש לא, ההפך, היא יסוד הדמוקרטיה. אני חושב שיש כאן, הייתה כאן איזשהו בעיה משפטית, באקטיביזם שיפוטי שהניג אהרון ברק, השופט בדימוס אהרון ברק. הוא יצר מציאות שיש כאן אוכלוסיות, יש כאן תפיסה לאומית שלא באה לידי ביטוי. והעובדה שאנחנו באים לשנות, למרות ש30 שנה היינו במקום אחר, זה דבר שהוא מאוד דמוקרטי. לא יכול להיות שכשאדם לא מסכים איתו, הוא טוען שזה לא דמוקרטי, מתחיל לצאת ופוגע במרקם הכל כך עדין שאנחנו חיים פה. תראה, אני מניח ששמעת את הציטוטים, אתה לא חבר ממשלה, אתה חבר כנסת, אבל אני מניח ששמעת את הציטוטים שיצאו מישיבת הממשלה, בא היועצת המשפטית לממשלה, הותקפה, אין לי מילה אחרת לכנות, אני יכול אולי רק להקצין במילים שאני יכול לתאר לך את מה שהיא עוברת שם על ידי שרים בממשלה. זה נראה לך לגיטימי? תראו, אני חושב שכל פגיעה בכל סתימת פיות היא דבר שאסור שיקרה, בשום צורה, לשום קהל, לשום אדם. אבל כל אחד צריך גם ללט תפקידו. יועץ משפטי לממשלה, יועצת משפטית לממשלה, יועץ מייעץ לממשלה איך לנהוג. כשיועץ משפטי לממשלה היא מסנדלת מהלכים שהבוחרים ביקשו מהשרים האלה, זה דבר שהוא אסור שימשיך לקרות. אני נגד סתימת פיות, אני נגד פגיעה באדם כזו או אחר, כי סך הכל כולם שליחי ציבור, כולם פועלים פה כדי שתהיה כאן מדינה מתוקנת, אבל בסוף אנחנו מרגישים כממשלה נבחרת, 94 מנדטים, 2.5 מיליון איש, אנחנו מרגישים שאנחנו לא מביאים לידי ביטוי את מה שהבוחרים שלנו רוצים להביא לידי ביטוי. כי מה? כי היא פוגעת בכם? כי שמה לכם מקלות ברגלים? היא זו שמונעת מכם להביא את השליחות הזו שלכם? כרגע, כן, כרגע ישנם החלטות שהממשלה מקבלת, והיא לא מאפשרת אותם. אז נאמר זאת כך, אם היא לא הולכת איתכם, מה שנקרא, ומונעת מכם, אולי היא עושה את העבודה שלה? כיועצת משפטית, כשומרת סף? בדיוק הפוך. יועצת המשפטית לממשלה היא יועצת לממשלה. היא לא קובעת לממשלה מהי המדיניות, מהי האסטרטגיה. הממשלה, בראש הממשלה, בראשם, קובעים מהי האסטרטגיה המדיניות. על יועצת המשפטית לממשלה יש תפקיד, חבר הכנסת סולומון, מעבר לייעץ, מעבר לפרש את החוק. צריכה להעיר, היא צריכה להעיר, היא צריכה להרים דגל, היא צריכה לעשות המון דברים. שוב, צריך להגדיר אולי מחדש את התפקיד הזה, אבל בסוף היא יועצת משפטית לממשלה. אז אולי זאת צריכה להיות הרפורמה במערכת המשפט. יכול להיות, גם שמה, אני חושב
שצריך לעשות תיקון כדי להגדיר מהו ייעוץ, כן? אבל לא יכול להיות שהיועץ הופך להיות מי שקובע את המדיניות. אז אם היא לא רק מייעצת לכם והיא מונעת מכם דברים, מדוע לא לפטר אותה? שוב, אני לא ממשלה, אני בכנסת. אני שואל את חבר הכנסת משה סולומון. אז אני לא ממשלה, אני לא בכנסת. אני גם לא מכיר אותה מספיק בשביל להגיד את הדברים האלה. אבל אתה מכיר אותה מספיק להגיד שהיא מונעת מכם לעשות דברים? לא, אני מכיר. אז אם היא מונעת מכם לעשות דברים? אני מכיר את המעשים, אני מכיר את המעשים. אז אם היא מונעת, אתה מכיר, אתה צופה מהצד, ואתה מכיר את המעשים שהיא מונעת מכם, מהממשלה, מהחברים שלך, משבר ראש המפלגה שלך, שהוא שר, אז למה לא לפטר אותה? קודם כל, אני מצפה מהיועץ המשפטי לממשלה שתעשה את עבודתה, תאפשר לממשלה לעבוד, תאפשר לממשלה לקיים את מה שהם הבטיחו לבוחרים שלהם. וואן, זה לא קורה. הממשלה, ראש הממשלה בראשם, צריך להחליט מה קורה עם זה. אני לא אמון על לפטר או לא לפטר, אני גם לא... לא, שואל את דעתך. אני גם לא הייתי טרמינולוגיה הזאת של פיפרין. תראה, אני מכיר את הפוליטיקה לא מעט שנים. ברור לי שאתה לא אמון. אני שואל את דעתך. אז אני אומר שהציפייה שלי היא שהיועץ המשפטי לממשלה תבין את מה שאנחנו דורשים, מה שהממשלה דורשת, ותירתם. ואם היא לא עושה זאת? אז אני אומר שוב, אז זה צריך לקבל החלטה. אני חושב שאם אדם לא ממלא את תפקידו, צריך ללכת הביתה. אם אתה לא ממלא את תפקידך, ואתה כרגע פוגע בעבודת הממשלה, צריך ללכת הביתה. עכשיו, מפה, אם תתפטר או לפטר אותה, זה כבר עניינים נוספים שצריך להחליט בממשלה. תראה, אתה מדבר על היועץ המשפטי, מפה היא תלך הביתה, תתפטר או לפטר אותה, ואני טועה לעצמי, כי חצי שנה זה קורה, ואתם תוקפים אותה שהיא יועצת משפטית שלא עוזרת לכם. היא יועצת משפטית פוליטית, לדעתך? יועצת משפטית היא מקצועית, היא לא פוליטית, ואסור להיות פוליטית. לא, היא ספציפית, עורכת הדין גלי בהרב מיארה. שוב, אני אומר, אני למד רק מתוך כל מיני ניסיונות והחלטות שאנחנו מנסים להעביר, כך לדוגמה ביהודה ושומרון, כך לדוגמה בכל סוגיות של מבצעים צבאיים כאלה ואחרים, שם אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לממש את המשילות שלנו, ולכן יש כאן איזושהי בעייתיות. יכול להיות שבהגדרת תפקיד שהיא קיבלה כשהיא נכנסה, זה לא בתקופה שלנו, היא קיבלה הגדרת תפקיד, אחרי צריך לשנות את הגדרת תפקיד, יכול להיות 1,001 דברים. בסוף, ברגע שהממשלה לא יכולה לממש את המשילות שלה, יש כאן בעייתיות. אמרת את הדברים האלה, בוא נדבר על מה שאומר הנשיא ביידן, נשיא ארצות הברית. הוא אומר הממשלה הקיצונית ביותר שהייתה כאן בישראל, מאז גולדה, הוא אומר, כן, זה הציטוט שלו, והוא מתכוון אליכם, אל הציונות הדתית, אל עוצמה יהודית, שאתם הבאתם לממשלה הזאת, אל הקיצוני. אני אומר שארצות הברית, כמו שאנחנו כולנו אומרים ויודעים את זה, ידידת אמת, השיתוף פעולה הגדול ביותר שלנו בעולם זה ארצות הברית. יש לנו שותפות הרבה יותר עמוקה מהדברים האלה, וגם בין ידידים כאן יש מחלוקת. אנחנו ממשלה נבחרת שרואים אחרת את הדברים, וזה בסדר גמור, זה לא לעומת. גם בין שני ידידים יש מחלוקת. אני רואה את זה ככה, יכול להיות הנשיא ביידן חושב שבנייה בהתנחלויות היא דבר שפגיעה בקשר שהוא רואה אחרת מאיתנו, זה בסדר גמור, אנחנו חושבים אחרת, אבל מכאן לא לגרור את הדבר הזה למקומות הרבה יותר רחבים. לדעתי, הקשר שלנו הוא עמוק, הקשר שלנו ימשיך להתהדק ולהתרחב. אנחנו דמוקרטיה בלב המזרח התיכון, שהיא כמעט הציגת את הברית כאן בתחת תיכון. אתם בונים, מקבלים החלטות של בנייה ביהודה ושומרון, מקבלים החלטות כאלו ואחרות, ואז הממשל האמריקני, שהוא באמת הזרוע, אתה יודע, הידידה הגדולה ביותר שלנו, של ישראל, מסייעים לישראל רבות, ואתם לא מפסיקים לתקוף אותם. אני אומר, אני לא תקפתי כרגע. לא, לא אתה ספציפית, אני אומר על הקואליציה שלך. אני אומר, זכותה של ארצות הברית והעומד בראשה להגביע את עמדתו, וזה בסדר גמור, זכותנו לעמוד על ביטחוננו, זכותנו לעמוד על שלנו, זכותנו לייצר כאן מציאות שבו נוכל לשרוד באמת במערה פרוע שאנחנו חיים בתוכו, מארבע כנפות מדינתנו. אתה, כאמור, זכרנו סגן אלוף במילואים, אתה מכיר את הצבא היטב, מגיע מפקד מחוז לביקור, לתלחומים, אלבז שמו, והוא פשוט נתקף על ידי ציבור. זה משהו תקין בעיניך? ממש לא. ממש לא. אסור שהדבר הזה יקרה. כל משרת בצבא הגנה לישראל, בעיני הוא קדוש. בעיניי כל קצין, על אחת כמה וכמה מחת, כן? שיש לו, הפירוש שהוא עושה היא ללא שיעור. הוא משקיע ימים כלילות כימים בעבודתו הביטחונית, ולכן אסור שדבר זה יקרה. ודעתי היה צריך להעמיד לדין את אלה שפעלו כך. אבל מצד שני, אני יכול להבין את המציאות שבו עושים איפה ואיפה, שאנשים מרגישים... מי עושה איפה ואיפה? אז אני אומר, כוחות האכיפה מרגישים אותם נערים. אבל אתם הממשלה, שוב, אתם קובע מדיניות. אני רק מסביר כרגע, שוב, אני לא לוקח, אני לא מסיר אחריות. לא, כי אולי אני לא מסיר אחריות כאן. אולי אותם צעירים, פורי חוק, שהלכו ותקפו את אותו מחט, אולי הם צריכים לבוא ולמחות אצלכם,
ואתם שליחי הציבור שלהם. קודם כל הם מוחים. אני מניח שהם בחרו כנראה בכם. הם קודם כל מוחים אצלנו, וזה בסדר גמור. כמו שאמרתי, חובתם האזרחית היא כזאת. ללכת ולתקוף חיילי צה"ל, בין אם הוא קצין, בין אם הוא מפקד, בין אם הוא חייל פשוט, שהולך ובאמת מחרף נפשו כדי להגן עליהם שם ביהודה ושומרון. אמרתי את דבריי, אני מסכים, בעיניי חיילי צבא הגנה לישראל קדושים. לא היה לנו זכות כזאת לפני 74 שנה. אנחנו מגינים על המדינה שלנו, יש לנו כאן צבא, יש לנו כאן ממשלה, יש לנו כאן כלכלה פורחת. אסור שהדבר הזה ייפגע. ולכן בכלל הם גם צבא הגנה לישראל. אבל מצד שני, צריך להבין שאותם נערים שהם מדהימים, שהם עושים עבודה בלתי רגילה, אני לא מדבר כרגע על אדם כזה או אחר, אני מדבר כרגע על תושבי יוש והנערים שגדלים שם, זה מלכי הארץ, שעושים עבודה בלתי רגילה, ומרגישים כרגע שהם לא מקבלים את המקום שהם צריכים לקבל. אנשי יהודה ושומרון הם סוג, אזרחים סוג ב', גם בשירותים שהם מקבלים, גם ביכולתם לבנות, גם ביכולתם לקבל את כל האישורים. ולכן אני כיושב ראש ועדת משנה ליהודה ושומרון, בתוך ועדת חוץ וביטחון, אני מנסה לקדם כך שאזרחי מדינת ישראל שנמצאים ביהודה ושומרון יקבלו את כל הזכויות, יקבלו את אישורי הבנייה, יקבלו את כל הדברים שלהם, ככה הם לא יצטרכו להביע את עמדתם באופן שהם הביעו כרגע. גם אם לא מקבלים את עמדתם, אסור להביע את עמדתם בצורה כזו. חבר הכנסת משה סולומון, בלימה הזו ובדברים האלו שאמרת שאתה מטפל בהם, נסיים. תודה רבה לך. תודה רבה, נדב.